היי, אני מורן מישל. אם הסרטון הזה הגיע אליכם, סימן שדרכינו כבר הצטלבו בחוגי הבית, בכנסים, או במפגשים של הדמוקרטים, או במחאה. עכשיו אני פונה אליך ואלייך, בבקשה שתתמכו בי בפריימריז כדי שנוכל להפוך את התקווה לתיקון. אז מה אני צריכה מכם? פשוט שתתפקדו למפלגה בלינק המצורף, כדי שתוכלו להצביע לי ביום הפריימריז שיתקיים ממש בקרוב. זה עולה בערך כמו ארוחה עסקית, אתם אפילו לא צריכים לצאת מהבית ביום הפריימריז, הכל קורה באופן אלקטרוני מהמחשב או מהטלפון, ואתם גם לא צריכים לזכור, אנחנו נזכיר לכם. נתקלים בקשיים להתפקד? כתבו לנו הודעה למספר הזה, והצוות שלי יחזור אליכם ויסייע. אם אתם עדיין כאן, עכשיו הזמן לפקוד את בני הזוג, הילדים, הנכדים, אפילו השכנים, כל אחד מגיל 17 יכול להתפקד. צריכים עזרה לשכנע אותם? הנה 3 סיבות להתפקד. 1, כי ככה אתם תשפיעו מי יהיו האנשים שייצגו אתכם בכנסת. סיבה שנייה, כי ככה אתם תעזרו למימון המפלגה הכי אקטיביסטית עם הכי מעט חברי כנסת, ולכן גם תקציב הכי קטן. וסיבה שלישית, כי כל אחד שמתפקד מזכיר לנו שאנחנו לא לבד, וזה באמת נותן כוח להמשיך. אחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו במאבק על המדינה, זה צעד קטן עבור כל אחד שהיה איתנו שם, אבל צעד ענק בדרך לניצחון. יאללה חברים, בואו, אני מחכה לכם.